הייתה? כן. לא רוצה להיות פה. אני רוצה להיות שם, רואה? אוף, אני בסרטון. עובר פה רכבת. אני חייב אבל רובה כחול. רגע, זה הבוס פה? אין כאן בוס. יופי. כן, לא רוצה עכשיו בוס פה. אין לי כלום. כפי שאתה רואה. כאן, בצד. תיבות. יש גם פה בוט, אבל הבוט הזה גרוע. מה זה היחידה הזאת? אתה נראה לי תיפול. נראה לי אתה תמות. אני לא רוצה לקפוץ. נו. סוכריה. מה זה עשה? אתה יותר מהיר. הרכבת מגיעה. איפה? למעלה. שם למעלה. הנה יש כאן עלייה. יש שם עלייה. איפה? הנה. אבל איש קודם, אחי. אני בוט. הוא עוקב אחריי? יש כאן מלא אנשים. לא ראיתי. מה זה? אוקיי, שם פרו. מישהו עוקב אחריי? אבל זה היה מעבר לתחנת הדלק. זהו, אני צריך את הרכבת. הרכבת גם ככה הלכה. יודע. תעשה לפרק את כולם. הוא עושה גם בגליות, מבין? הבנתי את זה, אבל אולי תתחמק מהמקום הזה. ללכת? כן, נראה לי. אני אלך. מה זה האור הזה? האור הזה יש כאן סוג של מקדש כזה עם דברים קטנים כאלה שמולכים ואתה יכול לקחת את מרשמלו, נכון? כן, או מרשמלו או הכחול הזה. אני חושב הכחול. קודם אני עושה דבר, אני אקח... תיקח מדקית. יש המון מדקית. איפה אבל המרשמלו? הנה. הדברים הכחולים הזה אז, נכון? או הכחולים, כן, כאן זה הכחולים. זה וואי. לא לקחת אותו. נתתי אחלה דבר. הוא על הגב שלי, זה חמוד הוא. כי אתה רץ, תעשה וואי ארוכה. זה לא כזה ארוך. עכשיו אני יכול בינתיים... משהו בא? לא. אחי, אני רוצה להגיד... מה זה?
זה כרטיס שאם אתה הורג בוס אז אתה יכול לקבל, אבל עכשיו קיבלת חינם. לא, אני צריך את זה? כן, זה יעזור לך. למה להחליף? לא, זה... הנה, רואה? זה לא יעשה לך כלום. זה סוג של כוח שקיבלת. יש לי עכשיו מביא טוב. אבל אני רוצה להשתמש בזה. דווקא די טוב, אחי, 59 אנשים בשבוע. מה זה המקום הזה? אחי, הם רבים. אחי, מה זה המקום הזה? אותו דבר? כן. יש פה איש. אוקיי, אחי, אני בורח, ביי. הפעם זה ממש פלא, נכון? נראה לי. הדבר הכי קטן, הדבר הכי קרוב לזה, זה אמור להיות של זה. פתחו את הרכבת, נכון? לא. אני לא עושה. בטח הם עושים איזה טריק כזה. אבל זה אותו דבר. זה אני לא עושה. גם אתה היית זורק את זה? אז זה אותו דבר? נכון? כן. או, הנה. מה זה המתנה הזאת? זה, אם אתה זורק אותה, תזרוק, לא ככה, רק כשתעשה וואי, תלך למתנה. למה? מה זה עושה? כי שם יש בתוך הנשקים טובים. נשקים טובים? כן. ממש? כמו אפיק או כאלה. מה זה? מה, רבים? לא תחצוב. אחי, רבים. הנה. וואן שוט, אחי. עלות שלי פסיכי. אחי, אתה יכול להרגיע אותם? אני לא יכול. אבא, אתה יכול להרגיע אותם? מאחוריך. יש כאן איש. הנה הוא. שישיבה, תגוע, אחי. אז תהרוג אותו. ברח, מאחוריך. עוד אחד. זה מניאקים. לא. זה שם. יש פיפי בכל הבית. הנה. אחי, פרו. הם יכולים לנקות. הוא לא פרו. חבר שלי. לא בשביל זה לא תקבל. די, נו, אבל הוא בורח. תעשה איי. פאק. רפה. איזה בוט. גם אני בוט, נכון? כן, למה אתה עושה את זה? מה? למה אתה עושה את זה עם משהו אחד דרך בחיים? תתרפא. אבל איפה המרשמלו האלה? אחי, אני לא יודע. או הכחולים האלה. הנה, הכחולים. ליד הסוס הזה. בוא הנה. כחול חמוד. רפה, תלך. לאן? לשם, לא איפה לאן. זה מביא לי אבל נשקים טובים, נכון? כן. פעם שנייה, אחי, ברצף, זה פסיכי, נכון? כן. אני פרו. כאילו, אף אחד לא עושה את הדברים הטובים האלה. יש רק 2 בכל המפה, נכון? כן. אז לקחתי את 2. מה זה המשחקים הקרובים האלה? הנה, וואי. הנה, זה טוב, זה טוב.
אתה לא יכול כי כבר יש לך את הכרטיס. היי, תלך למקום המוגן. איזה? במפה? אני לא רוצה אותה. כזה של מתנה יופי. איך עשית את זה? תרקוד שם, בתוך העיגול. למה? מה זה עושה לי? כי אז האישה הזאת תביא לך מתנה. שנייה. אוי, לא, אחי. אוי, לא. הכל בסדר. תביא לך מתנה חינם. אבל טובה? כן, מזיק. הנה. ואם אני מרביץ לה? אז היא תוקפת. בוא נראה. אתה יכול להביא לי לשיטה, נכון? כן. יכול להביא לך כל דבר. מה זה דברים גרועים? וואי. אם אני רוקד עוד פעם. אני לא יודע מה יקרה, אבל זה לא טוב. אתה תצא מהזון. לא, כבר לא. כי זה עובד עליה רק פעם אחת. פרייק. אחי, אני חייב סט בלק. טוב, אני צריכה ללכת להתקרוא למבחן. עוד 26 אנשים. 25? 24. מה זה? 23. מה זה הדבר? מה זה הכל הזה? זה מאוד. זה בוס? כן. חזק? זה כמו הנינג'ה הזה שרצינו להרוג, אבל לא הצלחת, אבל נראה לי לא כדי. נכון. כן. אבל הוא עם אותו המכות. כולם הולכים לשם? לפעמים ולפעמים לא. אני מקווה לפעמים שכולם כן ילכו ולפעמים לשם. לא. אני מקווה שכולם ילכו לשם. שיהרגו לי את הבוס ואז אני אוריד את הרשימה. זה נפתח. לא, זה נפתח. בגלל זה. אתה נוסע לשם? כן, בטח. אני חייב את המקום הזה. וגם אין הוא לי מביא ניסיון לך- נהיגה. הוא גם מביא לך חרב, מביא לך פסיכית? חרב לג'נדרית במקום מזיק. יש כאן מסכה זה טוב במסכה הזאת? של האש. מורידה מלא חיים. לא, זה יאללה. זה רק 8. טוב, יאללה, תלך. תלך לעיר. אין לך ניסיון נהיגה. מה אתה עושה ממני? אני רק קודם כל, אתה נער. חמנות. הנעלות ככה, אחותי קוראת להם. הנה הרוח, תצא. תיכנס לתוך הרוח. אחי, אמרת שהבוס הזה כאילו ממש חשוב. הנה, עכשיו אתה יכול לעלות לשם. באיזה הוא לא אחד? כאן. הוא אמור להיות שם. אני היחיד שבא לפה, נכון? כן. באמת? הוא שם, באי השני. שם? כן. אני לא הולכת לפה. הוא בטח פרו, אף אחד לא בא לפה. אף אחד לא בא לפה כי אף אחד לא רוצה. למות. לא. כי אף אחד לא רוצה פשוט להיות נגדו. לך יש שווה, אבל זה לא משנה כבר. חנן, תכף אני בא. מאחוריך. אומרים עליך. איפה? לא, ראיתי שם. רואה את היריות. איפה אתה רואה אבל? איפה האיש הזה? רואה את היריות, יש סימון של יריות. איפה אבל? שם. הגוע. לאף אחד אין לי, זה לא הבין.
איפה... לאן ללכת אחי? לא יודע. אני פתחתי כבר את שתיהן, נכון? 11 אנשים. זה היה 12, איך ידעתי ש11? 10 אנשים. איך 10 אנשים? כי... אבל זה מחשוב גם אותך. כאילו זה לא מחשב כאילו אותי, כי אני חי. אני יודעת, אם אני מוצלח פה כזה ראשון אחי. אם. אז זה טוב נורא. זה פק. מי שצופה לכאן עד הסוף, תודה רבה לו. יש כאן מישהו, 7 אנשים. יש לך גם סימון איפה היריות. איפה? מאחוריך. שם, כן. ואני רואה מישהו. עם מכונית. פה. תחלישו בבקשה. אני לא יכול. מה זה? ביי. אוקיי אחי, זה בזול. למה עשיתי את זה? לא, דווקא זה טוב, כי עוד מעט נפתח ואז הוא נולך משם. הוא עוקב אחריי? לא יודע. שם. כן, הנה הוא. לערוקת? למה לא לפתוח את הקונפלקס? לא, צריכים להחזיר את זה, לא חייבים להחזיר. תעצרו רגע, תחזירו את הקונפלקס. אבל זה שלך. שנייה. חנן, תעצור עכשיו, תשים את הקונפלקסים במקום. חנן, באמת. אבל שנייה. נכון. מה שנייה? זה מה שנייה עכשיו? אנחנו עושים סרטון טוב. אוקיי, מישהו מת. ראיתי. למשל 4. תמיד תזכרו. אין לי יריות כמעט. איפה יש יריות? הנה יש כאן. אחי, זה לג'נדרי אני רואה. נראה לי. ללכת לשם? כן. פיתיון. אני רואה שם מישהו. אבל הוא בטח פרו. הוא רק מישהו שהיה לו לג'נדרי. תלך למקום מוגן. לא עושה. כולם הולכים לשם. נו, יש עוד 2 אנשים. מה? אני דווקא די טוב, לא? כן. טוב, אין מצב שאתם עושים סרטון כזה ארוך, אם כן, אז גמרת. זה ממש עוד מעט, עוד נגמר. כן, יש עוד 3 אנשים. פתחו את הרכבת? משם. אבל מישהו הולך לשם. אין סיכוי שאני הולך לרכבת. כן, למה? היי, ראיתי שם מישהו. לא, זה לא. הנה יריות יופי. אתה אחד נגד השני, מישהו נגד אתה נגד מישהו. בטח, אבל הוא פה, חנה. תלך לזון.
במקום המוגן. איפה הוא אבל? אני לא יודע, אבל תלך למקום המוגן. הוא בטח ברכבת. לא, לא. כמו שהוא הולך לרכבת כשיש 3 אנשים אחרונים. בטח יש לו אבל לג'נדרים. יש לו לפחות 2 לג'נדרים. אתה יודע. איפה הוא? אם אני יורה, מה קורה? אני לא יודע. יורד גשם, כן? כן. פאק, הנה הוא. מאחוריי. אוקיי. מאחוריך. איפה הוא אבל? שם. למעלה. שם. כן, אני בורח. לא, מה אתה בורח? מה? טוב אחי, יש מבול. אני לא יכול לשחק אחרי מבול. טוב, רק תנצח אותו. איפה הוא אבל? איפה הוא? הנה. איך הוא פוגע בי? איך הוא פגע בי?